תשמע, אני יכול להקריא ציוץ שאהבתי הבוקר? בבקשה. ככה, וזה הולך ככה. אז זה מישהו שאני מכיר. הדיל היה כזה, כחול לבן ימסרו למשפטנים את הריבונות, הריבונים יאפשרו להם לשבת על הכיסאות, ככה הגיעו האופורטוניסטים האלה עד הלום, עכשיו מדגימים לנו את זה, יוזמה לחייב ראש ממשלה להתפטר במקרה של כתב אישום, כלומר יועץ משפטי יוכל לגבור על תוצאות הבחירות לבדו, קץ הדמוקרטיה זה כאן, נדמה לי... אני אשתף את זה. אתה צייצת. בוא נסביר. תסביר. זה כי זה התחיל מדיווח של רביב דרוקר אתמול בערב, שכחול לבן יוזמים חוק שיאלץ ראש ממשלה להתפטר במקרה של הגשת כתב אישום. בניגוד לחוק הקיים, איך איתמר פליישמן קורא לזה? החוק לביטול חזקת החפות. עכשיו, יש פה דבר, היה, שלמה אבינרי כבר לא כותב דברים כאלה, אבל הוא כתב לפני 3 או 4 שנים מאמר, שאומר שאין שום תפקיד בעולם הדמוקרטי, לא נשיא ארצות הברית, לא אף אחד, שיש לו עוצמה כמו ליועץ המשפטי לממשלה בישראל. העצות שלו מחייבות את הממשלה, הוא יכול להורות על פתיחת חקירה, ועכשיו רוצים שהוא גם... והוא יכול להורות על הגשת כתב אישום, עכשיו רוצים שהכתב אישום הזה גם... הוא בעצם, הכתב האישום... הוא בעצם הריבון, הוא בעצם מעל הממשלה. אתה יודע, ואני עושה את זה עם סטודנטים, עכשיו אני אקלקל את זה למחזור הבא שתכף מתחיל, שאני מסביר להם שהמבחן לריבונות, נייר הלקמוס לריבונות, זה מי יכול לפטר את ראש הממשלה. כי באימפריה הגרמנית, הקייזר הוא הריבון, למה? ביסמרק זה ראש הממשלה, כן. ביסמרק פותח מלחמות, מפסיק מלחמות, חותם חוזה שלום, אבל הקייזר יכול לפטר את ביסמרק, והגיע וילהלם השני, הפחות מחודד, והעיף את ביסמרק, ואחר כך קרתה מלחמת העולם הראשונה. ואז אני שואל אותם, ומי הריבון בישראל? ואומרים לי, העם. אז אני אומר להם, היועמ"ש הוא הריבון בישראל, כי הוא במעמד של הקייזר. עכשיו, יש חוק יסוד הממשלה, למה יש חוק יסוד הממשלה? כדי ש... קודם כל, אצלנו פקידים יכולים לפטר ראש ממשלה. תראה, בארצות הברית, בשביל לפטר נשיא... אתה צריך ללכת למהלך כפול, גם בקונגרס, אתה צריך גם בבית הנבחרים. רוב מיוחד בבתי הנבחרים שלך. זאת אומרת, אתה צריך בשביל להחליט... אתה צריך לעבור שני בתי, את הבית התחתון ואז לסנאט. אבל המשפט עצמו מתנהל בסנאט, הוא לא מתנהל בבית משפט, כדי שלא ייתכן, כיוון שלא ייתכן שאנשים שהם ממונים יפטרו אנשים שהם נבחרים. והסנאטורים עצמם הם בעצם המושבעים של המשפט. רגע, אני רק רוצה להכניס דבר קטן, כי לפני יומיים אבישי גרינצייג, הכתב המשפטי של גלובס, צייץ משהו בפינת הידעת שלו, זה מעניין, כדי שתבין עד כמה הדבר הזה מעוות. ועדת שמגר קבעה שהממשלה רשאית להפסיק את כהונת היועץ המשפטי לממשלה, או להשאותו בהתייעצות עם ועדה מקצועית, במידה שהוגש נגד היועץ המשפטי לממשלה כתב אישום. כלומר, אפילו לגבי ראש התביעה הכללית, נשיא בית המשפט העליון לא חושב שיש לפטרו אוטומטית אם הוגש נגדו כתב אישום, אפילו לא השעיה. כלומר, מה המערכת בעצם בא ואומרת? אנחנו... לחלוטין, אתה רואה את זה, גם כששופטים איזה, אתה רואה איך המערכת מגינה על עצמה, ומשוחחת על עצמה, וכל הדברים היפים. פה הם מאפשרים בעצם שפקיד, פקיד, כן, פקיד, נגיד, תראה... יחליט מה... על פתיחת יפה. חקירה, יחליט על הגשת כתב אישום, ובעצם יוביל ראש ממשלה להתפטר על דעת עצמו. עכשיו כל זה קורה בהקשר שבו, אתה יודע, אנחנו מדברים על זה כאילו רק נתניהו זה העניין. הרי יש זה, כאילו מודחק לנו בקצה התודעה, הרי אנחנו יודעים שהיו פה חקירות שבתי משפט שמו לב לזה שהן התנגשויות פוליטיות. אנחנו יודעים שהיו מקרים כמו יעקב נאמן, שהיו מקרים כמו ראובן ריבלין, נשיאנו, שהיו מקרים כמו רפאל איתן רפול, שמנעו ממנו לשמש בתפקיד השר לביטחון פנים, בחקירה מומצאת, פשוט מומצאת, שאין לה אפילו בדל אחד של הצדקה, כי המערכת החליטה שרפול לא יהיה שר לביטחון פנים, כי הוא לא מצא חן בעיניה, כי המערכת החליטה שיעקב נאמן, אני אתקע את הפשיסט הזה, נכון? כן, מיכאל בן יאיר. זה שמעון שבס אמר שהוא שמע מפיו של מיכאל בן יאיר. אני אומר, שמעון שבס אמר, אני הולך לתקוע את הפשיסט הזה. עכשיו, אנחנו לא משערים שהיה פה תיקים תפורים. אנחנו יודעים שבתי המשפט אמרו, אתם הגשתם פה כתבי אישום על שום דבר, כי לא רציתם את הבן אדם הזה. אני גם אומר משהו יותר, כל עבירת הפרת האמונים שגם ככה היא עבירה מאוד מאוד בעייתית, מה שקרה עבירת סל, שאתה שואל את עצמך, מה זה הפרת אמונים? הפר אמונים של מי? מה אמון של מי? כלומר, הרי הציבור מכיר את הדברים, מכיר את הטענות של הפקליטות וכולי וכולי, ואת כתב החשדות. בכל זאת, הוא לא מרגיש שהפרו את האמון שלו. אני לא מתווכח, אבל השאלה, מה זה הפרת אמונים יותר גדולה? האם הפרת אמונים זה שראש הממשלה לוקח סיגרים ממילצ'ן?
ומאשן אותם, או שהפרת אמונים זה לבוא ולהגיד, אנחנו את ההחלטה לגבי הריבון, אנחנו שוללים מהריבון. אני חושב שאין דבר יותר חמור, שוב, ברגע גם הם, תראה, כל החברה לחיילה של כחול לבן, ואני אומר לך את זה בתור מי שמכיר, טיק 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 ועוקב אחרי הדברים, מסיפור הממד החמישי דרך שמן, עבור בתיק אלף, עם העד המפתח יאיר לפיד, אני אומר לך, ב-100%, שכל אחד מהם יכול לשבת בחקירה משטרתית בעזרה. כל אחד מהם. וכל אחד מהם יכול, כאילו, אתה יודע, באותה מידה, אני אומר, זה אפילו יותר קל ממה שהיה הנקודת הפתיחה של גל הירש. אם אתה לוקח את הממד החמישי, עכשיו, זה ברור לי, מכרז מוטה, בלי מכרז, לא, פטור ממכרז, מצג שב, כלומר, הציגו, זה מה שמבקר המדינה כותב, ניסיון וכו' וכל הדבר, שלא היה קיים, אמרו שיש להם ארבע וקיבלו, בעצם חוזה, קיבלו 5 מיליון שקל שהלך פרש, כי החברה נסגרה, ועוד 50 מיליון בעתיד. כן, ולחשוב שהמנכ״ל של החברה הזאת ימנכ״ל גם את המדינה. יותר מזה, אתה יודע, למה אני נטרף? למה אני כבר כאילו, אתה יודע, אני דופק את הראש בקיר? יש פה בן אדם, היחידי פה, שאנחנו בכל הזמן ביחד, זה פליישמן, הוא יודע, 3 שנים אנחנו, יאיר לפיד. אתה לא דופק את הראש בקיר. אני כן, אני מרגיש לפעמים, אני אומר ככה, תראה, אתה יודע, אבל בוא נגיד לך משהו על לפיד. לפיד בחור נחמד. באמת, בחור סבבה וכו'. אבל זה לא קשור לעובדה אחת. בסופו של דבר, עד המפתח בתיק 1000, יאיר לפיד, שלא אני הכרזתי עליו ככה, אלא פרקליטות והמשטרה. מילצ'ן בחקירה אומר, נתניהו, הוא לא יכל לסדר להדחוק מילצ'ן. זה לפיד. לפיד נפגש איתו 3 פעמים. לפיד שיקר על הפגישות האלה. לפיד אמר שהוא יש לו גילוי עניינים וכל הדברים האלה. לא היה קיים. עכשיו אתה בא ואומר, האיש נותן לכם עדות, מביא לכם עדות, ובעצם בא ואומר, הוא עשה פה הפרת אמונים. אסור היה לו להתעסק בחוק של מילצ'ן, כי מילצ'ן הוא לא, זה שהוא לא נכנס לו לניגוד עניינים, זה לא אומר שהוא לא המכר שלו. יש שם סעיף 26 שאומר, גם אם לא הכנסת לניגוד עניינים, אסור לך. ובכל זאת, החקירה, העדות שלו נשארת עדות, בלי חקירה בעזרה. וכל הדברים האלה יוצרים, למי יש הפרת? לי יש הפרת אמונים בכם, פרקליטות. אני מרגיש שהפרתם את אמוני. אני לא מאמין לכם. אני חושב שאתם עוסקים באכיפה בררנית. אני חושב שאתם לא מחפשים אמת. אני חושב שאתם מחפשים ראש. אני לא מאשים אתכם באופן בוטה בפוליטיקה, אני רק חושב שאתם כל כך התמכרתם לקונספציה שלכם, שאתם לא מסוגלים לבחון שום דבר אחר, והציבור רואה את זה. אם הציבור לא היה רואה את זה, לא היה לנו למחנה הזה 5 על 5 מנדטים. אני חושב דבר יותר חמור ממך, אני חושב שיש בתוך מנגנון המדינה קבוצה גדולה מאוד של אנשים שמרגישה, חלקה אגב במסירות ובתום לב, שמרגישה שהיא מצילה את הבית. היא מצילה את הבית בכל מיני מובנים, אחד מהם זה, אתה מכיר את המשפט המפורסם שלי, נתניהו מושחת כי אם לא אז תהיה פה מדינה דו-לאומית, ומרגישים שהם המשמר האחרון, ולכן הם נוטלים לעצמם סמכויות חירום, כמעט הייתי אומר עליהם שהם סמכויות דיקטטוריות, אבל תרשה לי לקחת אותך אחורה בזמן, כן. ל-29 בינואר 2019, דבר איתי. היום שבו בני גנץ נאם את נאום הכניסה שלו לפוליטיקה והפתיע את כולנו ברהיטותו, שהסתבר שהיא של כותבי הנאום ולא שלו, ופרץ אל הפוליטיקה ואל חיינו, ועכשיו עשוי להיות ראש ממשלה, ואני זוכר שכי ישבנו פה בחדר של ההפקה, כן. עם הנאום, וסימנתי במרקר צהוב את המשפט, לא תהיה הסתה נגד מוסדות המשפט, התרבות והתקשורת, ואמרנו, פה בשידור אחרי הזה, הוא עכשיו חותם עסקה עם הדיפ שטטל. נכון. הוא עכשיו אומר, אני אגן עליכם, ואתם... תאר לך בני גנץ היה בא ואומר, בדיוק אותו דבר, לא יכול להיות שבמדינת ישראל, הממסד המשפטי והמשפט הפקידותי, ישלוט בעסק. לא יכול להיות, זה לא הגיוני. זה לא, איפה הריבון? איפה העם? יותר מזה, הכוח שניתן להם הוא בלתי או לא מוגמל. ולכן אני אומר, וזה מה שאמרתי אחרי הבחירות, היה פה דיל. אנחנו נמסור את הריבונות לידיכם, ניכנע לגמרי בפניכם, נשתחווה לכל מה שתגידו, עשו את זה הרבה שרים בפני אהרון ברק, שהם הבינו כמה מסוכן, אז אנחנו נשתתח על הרצפה לרגליכם, אנחנו נכיר בריבונותכם, ובתמורה אתם תיתנו לנו, תסירו את הכיסר, ותיתנו לנו מזה. לשבת על הכיסאות האלה. בתמורה, זה מה שקורה. בתמורה, כשאנחנו שואלים מה קורה עם סיפור הממד החמישי, אז התשובה לבגץ, לא מעניין. נותן, אומרים, אנחנו עסוקים עכשיו, זה אחר כך נתן. לא רק בגלל, שמעתי שגם כמה כתבים אמרו לך שאין להם זמן עכשיו להתעסק. פאקינג, 55 מיליון שקל. מה, אם אני הייתי בא ככה ועושה דבר כזה, מישהו, אם זה היה נתניהו. בוא תראה, מה העניין? אתה יודע, אני יכול כאילו, הרי הכל בסוף חוזר למקום הזה שאתה בא ואומר, רגע, אתה אומר, איך יכול להיות
שאנחנו מביאים, לא, לא, לא אני באופן אישי, אלא אותם שופרות, כמו שקוראים לנו. אנחנו הבזויים, המושפלים, הקסטה הנמוכה, אנחנו הקסטה הטמאים. הנה, אני טמא, טמא מרגע לדתי, אבל אני מביא דברים, אני מביא חומרים. אני שואל את עצמי, למה בארצות הברית, מוסדות שקיבלו כסף מג'פרי אפסטיין, MIT, fucking MIT, המחלקת מחשבים. אין מחלקת מחשבים ברמה שלהם בישראל. אין בעולם, זה המחלקת מחשבים הכי נחשב בעולם. הם החזירו, הם התפטרו, בגלל שלראש התוכנית היה קשר עם אפסטיין. פה אני אומר להם, תשמעו, ב-2001 הוא שם כסף על כל התוכנית. הוא עד 2007 שולט, הוא הבא כוח. הוא זה שנותן לברק את הכסף. הוא חתום על הצ'קים. האיש הזה הוא משמעותי. מה הקשר שלו? ואחר כך גם כסף ממשיך לעבור. מה אתם עושים על זה? אתם מתעסקים בזה? אתם בודקים את זה? אתם שואלים את עצמכם? האם ראוי במדינה נורמלית שהפקידים הכי בכירים במשפט, בצבא, במשטרה, ימומנו על ידי תינופת כזה? או לפחות נתייחס לזה? או משהו? נגיד? כלום. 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 זה התשובות. אז אני תמה. תודה רבה בזה. אתם הפרתם את אמוני. אני, הלוואי והייתי יכול לתבוע את מוסדות המדינה, את היועץ המשפטי לממשלה, את הפרקליטות, כולם, אני, הפרתם את אמוני. אני מביא לכם חומרים. מה אתם עושים עם זה? מה אתם, אתם אפילו לא עונים לי? אתם מזלזלים בי בצורה כזאת? אראל! אבל... וואי, אני מצטער על האומוציות. לא, לא, אני הכי אוהב, אני הכי אוהב. אני רק רוצה להגיד לך, כי אני באתי מקסטת אברהמינים בכלל. אני באתי מהפגנות של שלום עכשיו. אתה מהאוניברסיטה העברית, אתה פרופסור. האוניברסיטה העברית זה בשלב המאוחר. כן. מגיל 5 אני בהפגנות של שלום עכשיו. כבר אני הייתי. הייתי שמאלני פעם. אבל עכשיו אני אגיד לך מה הם אומרים, כי אומרים לי את זה. הם אומרים לי, תשמע, זה לא שאין שום דבר במה שאתה אומר. אבל אתה לא מבין שאם לא האנשים האלה, אז המשיחיסטים והסמוטריצ'ים והבבונים והבוטים, הם השתלטו על המדינה. אתה לא מבין שהפשיזם בשער, אני אומר לך שבתודעתם העצמית, הם מאמינים בזה. אני, ברור לי. הם מאמינים בזה. ולכן הם אומרים, אראל סגל הוא אינטליגנטי, למה הוא לא מבין? למה הוא לא מבין שסמוטריץ' מחכה מאחורי הפינה עם מדינת הלכה, ורק אנחנו הפרקליטות, אנחנו השער האחרון, אז תגידו לאראל שיסתום את הפה עכשיו וייתן לנו לחסל את העבודה המלוכלכת הזאת, כי מישהו מוכרח להציל את המדינה מזה. ככה הם חושבים. עכשיו, מה שמצחיק, שקסטת הברעמינים כבר שנים טועה לגמרי, לגמרי. מה זה אוסלו? אנחנו כולנו היינו שם. עכשיו, כל האנשים הישרים, יש הרבה אנשים ישרים בקסטת הברעמינים, שלא תחשוב, אמרו, אוסלו נכשל. אז, אבל עכשיו, תסתכל אחורה, הבבונים צדקו. אז אתה יודע, עכשיו אני מסתובב בכל ההפגנות האלה, כי אני בא ממקום שבו זלזלו באנשים האלה. כן. מה שאני רוצה להגיד, אבל בסוף, זה עם כל השחצנות הזאת, בסוף, בהפגנות שעכשיו בשבתות אני הולך אליהם. ובמוצאי צריך להזכיר שמוצאי שבת יש הפגנה. זה האנשים, והם צדקו, הם צדקו. הם צדקו בקשר לאוסלו, והם צדקו מדינית. אז עכשיו יש לי בעיקר כבוד למצביע הישראלי הממוצע, וזה לא עניין אתני, וזה לא עניין הדתי, וזה לא עניין דתי, וזה לא עניין אידיאולוגי, כי הציבור הישראלי בסך הכל הוא מפוקח, פרגמטי, וקורא הרבה חדשות. אגב, אני חייב לספר לך משהו, אם כבר אנחנו... זה, בקטנה, אני לא אזכיר את שמו, אני לא אזכיר את שמו, לפני שבוע דן, היה כנס, בא אליי לטלוויזיה, מישהו לדבר מראש אגודת הסופרים, לדבר על כנס נגד, נגד הג'נוסייד בקורדים, אוקיי, מגיע וזה עם שני ספרים שלו וכולי. הוא רצה לדבר, אמרתי לו, אבל לא אמרנו שנדבר על הספרים שלו, הוא הסביר כאילו, הוא הביא אותם. אז הוא הסביר לי כמה זה חשוב, שאנשי רוח, יש לכם הצעה קונקרטית, כאילו משהו, אתם קוראים למגיבים, אמרתי לו, אבל באמת שאלה אמיתית, והוא לא ידע לענות לי. מה מותר הסופר או המשורר, הגרפומן או לא גרפומן, הידוע או לא ידוע, על האינסטלטור בהבנה של מציאות גיאופוליטית? מאיפה היומרה הזאת לחשוב רגע, ואני באמת שואל, אני באמת שואל, כאילו, אני לא מדבר על מומחים לתפקידם. אני באמת עונה, יותר ידע זה יותר טוב. אבל לשקוע ברעיונות או לשקוע בפרספקטיבה מסוימת, זה גם יכול לגמרי להוות אותך, ולכן האמירה המפורסמת של אורוול, שאמר, יש רעיונות שהם כל כך מטופשים שרק אינטלקטואלים יכולים להאמין בהם. אבל זה נגיד, אבא שלי היה אומר לי, פיזיקאים הם הכי גרועים בפוליטיקה. כי כל החינוך שלהם מלמד אותם שיש פתרונות מדויקים. אומר, אני הולך להסביר לאנשים מדענים, כלכלה, אומר, אני לא סובל את זה. כי הם אומרים לי, אז מה הפתרון? אבל אני אומר, אין, זה לא פתרון, יש זה מול זה. אבל מדעי החברה שאתה, אתה יודע, בסופו של דבר,
אם אתה מסתכל על זה, אז הפתרונות שלהם הם, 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 הם גם כן אנוסים או, או, או מנסים להתחזות למדעים. אבל אפשר אולי, להגיד... אולי, אבל... אולי, משמעו, אולי, אולי באמת כאילו בנושאים, באמת אני שואל, בנוס, אני לא מדבר איתך בנושא, אגב גם בנושא מוסר וכו'. ברור שידע נותן לך יותר יכולת דיונית ויכולת יותר ניתוח, אני לא מתווכח עם זה. אבל ברמה, ברמה, ברמה הפשוטה, אדם שמתנגד, למה ש... למה, מה... יושב ראש איגוד האינסטלטורים יוצא נגד הג'נוסייד של הקורדים, זה באותה מידה ישפיע על הג'נוסייד של הקורדים כמו יושב ראש איגוד הסופרים או המשוררים או, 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 או המרצים באוניברסיטה. זה לא משנה את המציאות. בסוף את המציאות זה לא משנה. וזה גם שאלה. לא, אבל זה באמת שאלה מעניינת, למה האינטלקטואלים נסחפים? אני חושב שהם נסחפים אחרי קסמם של רעיונות, והראיה הכי מובהקת זה המרקסיזם, שהדבר הכי איקוני הוא שמרקס חשב שרעיונות זה לא חשוב, והרעיונות של מרקס שינו את העולם וממשיכים. נהר של דם, מפני שאינטלקטואלים מתפתים למבנים מקסימים. אבל אנחנו אז פה חוזרים, אתה יודע מה, אנחנו חוזרים לחבר שלנו, לחבר הראשוני, תכף אנחנו נצא לחבים זה, וזה אפלטון. כן, ברור. הוא האסון של כמערב. אם היינו הולכים עם אריסטו, הכל היה יותר טוב. אז אני אומר לך אדמונד ברק, ולא רק זה, כי המפתח אצל אדמונד ברק, הוא אמר, דעות קדומות זה דבר יותר עמוק מרעיונות רציונליים. ואני אוהב את הניתוח שלו על המהפכה הצרפתית, ספר חובה, מי ש... כן. טוב, פרסומת אחת, תראה, הגענו מכחול לבן עד אפלטון, אז זה כאילו באמת, אז אתה יודע... האזנתם לסקירת תולדות המחשבה במערב, מאפלטון ועד בני גנץ.